שהיא הכי יפה, שהיא גברת. אומרים שהיא כמו מגפה, היא משוחררת. אומרים שהיא ולא יודעים שיש לה כוח מבפנים להיות למעלה, והיא למעלה. אומרים שהיא חמה כמו אש, שהיא שורפת. אומרים שהיא כמו גיהנום, שהיא בוערת. כותבים שהיא ולא יודעים שיש לה כוח מבפנים להיות למעלה, והיא למעלה. וגם כתבו שהיא זונה והיא לא פנת.